אפשר לתאר בעצם שדה חשמלי או בעזרת משוואה, נכון? או בעזרת גרף, או בעזרת קווי שדה. בסדר? משוואה זה מתמטי, גרפי זה חזותי גם כן קצת, נכון? דו-מימד, אפילו שאפשר גם לפנות תלת-מימד, ואפשר ממש לציין. ועכשיו אנחנו רוצים להכיר את ההגדרות, מה זה קווי שדה. בסדר? קווי שדה. אז יש את זה גם בפרזנטציה, כתוב, אבל אני גם רוצה עכשיו לכתוב את זה כדי שיהיה לנו מסודר במחברת. הנה. אוקיי, אז בואו נגדיר מה זה קו שדה. אז קווי שדה חשמלי. ההגדרה. אז קו שדה זהו קו דמיוני. כן, צריך לזכור שזה דמיוני, זה לא באמת זה קו דמיוני, imaginary line, קו דמיוני, אשר כיוון הישר המשיק, אתם למדתם במתמטיקה על משיקים? סבבה. אשר כיוון הישר המשיק, טנג'נט, כן, טנג'נט, כיוון הישר המשיק לו בכל נקודה ונקודה, בכל נקודה ונקודה עליו, זה מדגיש, כאילו יכלתי גם לכתוב בכל נקודה עליו, אבל זה שאני כותבת פעמיים, זה מדגיש שממש בכל נקודה. מציין את כיוון השדה החשמלי באותה נקודה. בסדר? בואו נגיד את זה גם באנגלית רגע. The definition of a field line, electrical field line, is an imaginary line that the direction of the tangent of that line at each point, each and every point, will be the direction of the electric field at that point. למשל, אם יש לנו פה קו שדה, אני אכתוב פה פלוס ופה מינוס, ואחר כך נבין למה. בסדר? אז הכיוון של השדה החשמלי, כל הזמן, מה הוא יהיה? משיק. הוא כל פעם יהיה משיק. אז בנקודה הזאת זה הכיוון של השדה. בנקודה הזאת זה הכיוון של השדה החשמלי. ובנקודה הזאת זה הכיוון של השדה החשמלי. בסדר? אוקיי. מסקנה, הקווים של השדה נותנים לנו אינפורמציה על הכיוון של השדה החשמלי. נכון? פשוט על הכיוון, בסדר? טוב. אולי נכתוב את זה. אז מסקנה, קווי השדה נותנים לנו מידע על כיוון השדה החשמלי בכל נקודה. בסדר? אוקיי. ומה זה כיוון השדה? זה הכיוון שאיזה חלקיק ינוע אליו, שטעון באיזה מטען? חיובי. זאת אומרת שאם אני הענקתי פה מטען חיובי, איך הוא ינוע? ככה. זה כמו תנועה מעגלית. נכון? השדה בעצם כל הזמן, השדה זה הכיוון שהוא ינוע אליו, אז פה הוא ינוע ככה, פה הוא ינוע ככה. ככה, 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 ככה. אתם מבינים? בסדר, אז הקווי שדה, מטען חיובי שנשים פה בנקודה, הוא ינוע בכיוון המשיק לקו השדה.
בסדר? אוקיי. ועכשיו, את קווי השדה הזה יש לנו כללים איך לסרטט. נכון, אנחנו לא נסרטט איך שבא לנו. יש לנו כללים איך לסרטט את הקווים. בסדר? עד המינוס. נכון? מעולה. אז תמיד קווי שדה יתחילו במטען חיובי, ויסתיימו במטען שלילי או באינסוף. יכולים גם להסתיים באינסוף. ועוד מעט נראה הרבה דוגמאות. בסדר? עוד מעט נעבור לפרזנטציה, ואז נראה הרבה דוגמאות. כרגע אני רוצה שיהיה לנו את ההגדרות מסודרות במחברת. אוקיי. טוב, אז נכתוב את זה, תכונות. תכונות של קווי השדה. אוקיי, נכתוב תכונה, זה כתוב לכם גם בפרזנטציה אגב, נראה לי הרוב, אבל זה טוב לכתוב גם. אוקיי, אז אמרנו, תכונה ראשונה, קווי שדה מתחילים תמיד, רגע, עשיתי רקורד, נכון? כן, מדע. מתחילים תמיד במטען חיובי או באינסוף, אני עושה בסוגריים, או באינסוף, ועוד מעט נצייר דוגמאות, ומסתיימים תמיד במטען שלילי או באינסוף. למה אני אומרת תמיד מתחילים במטען חיובי או באינסוף? כי תראו שנייה, אם יש לי מטען, בואו נתחיל ממטען חיובי. אם יש לי מטען נקודתי חיובי, ניקח את זה כדוגמה, מטען נקודתי חיובי. אנחנו עכשיו רוצים לדמיין, לצייר קו דמיוני, לאן מטען חיובי שנניח ינוע. בסדר, אז אם אני מניחה פה מטען בוחן חיובי, לאן הוא ינוע? החוצה רדיאלית, נכון? בצורה רדיאלית מהמרכז, הוא ינוע ככה. פה הוא ינוע ככה, כאן הוא ינוע ככה, נכון? כי תמיד לוקחים את הקו שמחבר ביניהם, את הקו הכי קצר שמחבר ביניהם, ועושים חץ דוחה, חץ החוצה. בסדר? ולכן פה אנחנו יכולים לראות שהקווי שדה שלנו הם בעצם מתחילים במטען חיובי, ואיפה הם מסתיימים? באינסוף. ובגלל זה אמרנו, מתחילים תמיד במטען חיובי ומסתיימים או באינסוף, במטען שלילי או באינסוף. אז זו דוגמה שמתחילים במטען החיובי ומסתיימים באינסוף. אוקיי? לעומת זה, אם אני אקח עכשיו מטען שלילי. בסדר? אם אני מניחה פה מטען בוחן חיובי, לאן הוא ילך? הוא יימשך, מעולה, הוא יימשך, וגם כן הוא יימשך בצורה רדיאלית. בסדר? אז איפה הקו שדה התחיל? באינסוף. ואיפה הוא נגמר? במטען השלילי. בסדר? אז בעצם הקווי שדה הם יתחילו תמיד או במטען חיובי או באינסוף, ויסתיימו תמיד או במטען שלילי או באינסוף. זה בסדר? אוקיי. יש לנו עוד משהו, עוד תכונה מאוד חשובה של קווי שדה, שנותנת לנו גם להבין על השדה החשמלי משהו מאוד חשוב. בסדר? רק אתחיל את הרגע גם באנגלית, מה שאמרנו מקודם. What we said here was that the field lines will always start in a positive charge, okay? And will end at a positive charge, or they will start at a positive charge or in infinity, and end in infinity, okay? Or they can start it at infinity and finish at a negative charge. בסדר?
אוקיי, עכשיו יש לנו תכונה ממש חשובה. קווי שדה, משהו, חותכים זה את זה. ובואו ננסה להבין. אני לא כותבת אם כן, עכשיו אנחנו רוצים להבין האם קווי שדה יכולים לחתוך אחד את השני. בואו ננסה להבין את זה. נגיד שיש לנו שני קווי שדה, ככה וככה. בסדר? זה קו שדה אחד וזה קו שדה שני. עכשיו אני רוצה לדעת האם יכול להיות שקווי השדה יחתכו אחד את השני. יכול להיות כזה דבר? מה אתם אומרים? לא, למה לא? צריך שיהיה לה רק כיוון אחד. מעולה. מעולה. אנחנו יודעים שבמרחב השדה החשמלי תמיד יהיה סכום של כל השדות באותה נקודה. נכון? סכום וקטורי. נכון? מהתכונה של שדה חשמלי כווקטור, אם יש לנו הרבה גופים שעושים שדות חשמליים, נגיד הרבה מטענים נקודתיים, אז השדה החשמלי בנקודה מסוימת תהיה הסכום הוקטורי של כולם. ככה שבכל נקודה במרחב יש לנו שדה חשמלי רק לכיוון אחד. רק לכיוון אחד, נכון? והקווי שדה חשמלי אנחנו יודעים שהם אומרים שהטנג'נט, שהמשיק, בואו נגיד שזה נגיד מינוס, וזה פלוס, וזה פלוס, וזה מינוס. בסדר? והקווי, אז זה ככה. והקווי שדה חשמלי, הם אומרים לנו שהמשיק שלהם זה השדה. אם יהיה לנו שני קווים שחותכים אחד את השני, זה אומר שעבור הקו הזה, השדה החשמלי יהיה בכיוון הזה. נכון? כי הוא משיק אליו. ועבור הקו השני, השדה החשמלי יהיה בכיוון הזה. נכון? אבל זה לא יכול להיות. כי אנחנו יודעים שבכל נקודה מסוימת, השדה החשמלי זה הסכום הוקטורי של כל השדות. אתם מבינים את הבעיה? אז השדה החשמלי בנקודה מסוימת חייב להיות רק בכיוון אחד מוגדר ומסוים. אז לא יכול להיות שיהיו לנו קווי שדה שחותכים אחד את השני. זה בסדר? כן? זה לא טוב. לא יכול להיות. נעשה בשחור. אז קווי שדה הוא נכתוב חשמלי, לעולם לא. לעולם לא חותכים זה את זה. בסדר? זה טוב. אוקיי. יש שאלות עד כאן? כן. אולי זה לא לחלוטין קשור, אבל נגיד הקשרים הכימיקליים שיש כאילו אלקטרונים שהם משתפים. אז הקווי של השדה איך הם נראים? כאילו פשוט זה אותו קו כל הזמן ופשוט זה אותו אלקטרון? אלקטרון כל הזמן מתרחב אבל. אלקטרון כל הזמן נע. אז הוא משנה את המרחק. אוקיי. כל הזמן. אבל זה לא שכאילו יש פוטנציאל איזשהו, אין חפיפה באותו מקום, זה פשוט את האלקטרון שעושה קו והוא פשוט במרחק מסוים מכל אטום. אני אענה לך בתור כימאית קצת, מה שאני זוכרת. תגידי לי, אני לא יודעת לוודאות תשובה. בסדר? אני חושבת איתך. בסדר? האלקטרונים נמצאים באורביטלות. נכון. נכון? נמצאים בתוך שרז, כאילו. ואנחנו סטטיסטית יודעים שהם בערך שם. נכון? וזה כמו ענן כזה. זה לא שאנחנו יודעים אלקטרון עכשיו פה, אלקטרון עכשיו פה. אז מבחינת לצייר קווי שדה, בכימיה לא עשינו את זה, לא ציירנו קווי שדה, בעיקר ציירנו במגנטיות נגיד, קווי שדה מגנטי, שזה ממש חשוב, כאילו זה הרבה מציירנו קווי שדה מגנטי וקווי שדה חשמלי, כדי לדעת את העוצמה של השדה וכאלה דברים. להבין איך זה הולך במרחב. יכול להיות, אולי, שחלק מהעניין הזה של האורביטלה זה בגלל שאנחנו יודעים ששם נוח להם מבחינת השדה. מבינה מה שאני מנסה לומר? כאילו יכול להיות שמי שחישב את האורביטלות שאני לא זוכרת, ככה הוא מצא אותם. מבינה? כאילו, כי אנחנו יודעים שמבחינת השדה וזה, זה בדיוק מתאים לו להיות ב... כאילו זה חייב לקיים הכל, זה חייב לקיים את הפיזיקה ואת הכימיה בו זמנית, כאילו. בסדר? אוקיי. אבל זה מביא אותנו לחשיבות של קווי שדה, למה הם חשובים? כי אם אנחנו רוצים נגיד לדמיין, אני אתן לכם דוגמה. עדיין לא עברנו לזה?
עדיין לא הגענו לזה בחומר לימוד, אבל אני אתן לכם דוגמה. נגיד, אני עשיתי בדוקטורט שלי, שבסוף עזבתי, אבל בזמן שהייתי שם, אז היה לנו שיתוף פעולה עם סרן. אתם מכירים את סרן? זה עם המיץ חלקיקים הכי גדול בעולם, על שוויץ, פרטיקל אקסלרטור. והייתי שם כמה פעמים, בסדר? ויש להם מעבדות כאלה שהם מנסים לראות, כאילו הם מנסים לעשות מאיצים קטנים כאלה במקומות שלהם, כדי לדמות מה יהיה במאיץ חלקיקים הגדול. נכון? הרי לא יתחילו ישר לשים שם את החלקיקים, קודם עושים את זה בקטן. ונכנסתי לשם, ובהתחלה פתאום ראיתי הכל עטוף באלומיניום. כל המכשירים עטופים באלומיניום. ולקח לי שנייה, בהתחלה כזה אמרתי מה זה, כאילו, ואז לקח לי שנייה להיזכר בכלוב פאראדיי, שאנחנו נלמד על זה. של כאילו איך למנוע מהשדה החשמלי לצאת החוצה. אז הם עטפו הכל באלומיניום, ממש, כאילו, מקום הכי משוכלל בעולם, משתמש במשהו מאוד מאוד בסיסי, בשביל לעזור לו לשמור על השדה, כאילו, כדי שלא להיחשף לשדה, לא, אתם מבינים? אז הם עטפו הכל בנייר אלומיניום. איך הם יודעים איפה לשים נייר אלומיניום? כאילו, אתם מבינים? הם יכולים לדמיין איפה הקווי שדה נמצאים, ואז לדעת לאן השדה מגיע ולשים שם את האלומיניום. אתם מבינים? כאילו, נגיד אני נותן דוגמה. במגנטיות מאוד משתמשים בקווים, אנחנו נעשה את זה שנלמד על שדה מגנטי, כדי להבין איך זה נראה מרחבית, איך השדה המגנטי נראה מרחבית, ומה יקרה לחלקיק שנשים בנקודה. אתם מבינים? כאילו, את החשיבות איכשהו. בסדר? אז גם פה, נגיד, אם אני רוצה לדעת שאני שמה חלקיק לאן הוא ילך, הקווי שדה עוזרים לי לדעת את זה. ועוד מעט נראה תמונות של שדות יותר מסובכים, ונראה שזה עוזר ממש לנו כבני אדם לדמיין איך השדה נראה מרחבית. ואז הרבה יותר קל לנו לחוש אותו, כאילו להבין איך הוא נראה, אם נשים חלקיק לאן הוא ינוע. אתם מבינים? את יכולה להכניס את זה בזום? כן. אוקיי, סבבה. אז הקווים האלה עוזרים לנו להבין מרחבית איך השדה נראה. בסדר? אוקיי. אז הבנו שקווי שדה לעולם לא פותחים אחד את השני, ועכשיו יש לי שאלה. אני ציירתי כאן את המטען. האם השדה, נגיד שבאמת יש לי פה מטען, האם הקווי שדה זה דו-מימד או תלת-מימד? הם תלת-מימדים או דו-מימדים? תלת-מימד. אין שום סיבה שהם יהיו תקועים על הלוח. נכון? אז עכשיו אנחנו נכתוב את זה כדי לשים את זה במודע שלנו. נכתוב תכונה שלישית. קווי השדה, כן, שהם דמיוניים, אני אזכיר לכם שהם דמיוניים. בסדר, הדמיוניים. הדמיוניים, כן. ממלאים את כל המרחב. The imaginary field lines, they actually are in all of the space, okay? 3D, not 2D, 3 dimensions, okay? כל האזור. אוקיי. אפשר לי דבר אחרון לכתוב על הקווי שדה לפני שנעבור לפרזנטציה, וזה על הצפיפות שלהם. אם אנחנו רוצים נגיד להראות שמטען אחד הוא יותר חזק ממטען אחר, אז איך נעשה את זה עם קווי שדה? מה אתם אומרים? נגיד מי לדעתכם יותר חזק, המטען הזה או המטען הזה? החיובי. למה? כי יש בו יותר קווים. בסדר, הדרך שלנו להראות בעצם את החוזק של המטען, זה על ידי צפיפות, the density of the film lines. The bigger the density, the bigger the charge. בסדר? ככל שהצפיפות גבוהה יותר, ככה המטען גדול יותר. בסדר? אז הצפיפות, אז זה תכונה, אבל זה לא באמת תכונה, אני אעשה קו כזה. אוקיי? הצפיפות. צפיפות זה density. של קווי השדה.
מייצגת, represent, בסדר? מייצגת את עוצמת השדה החשמלי. Okay, the density of the field lines represent the intensity of the electric field. ככל שהצפיפות גבוהה יותר, באזור מסוים ככה המטען גדול יותר. בואו נכתוב את זה. ככל שהצפיפות גדולה יותר, או גבוהה יותר, באזור מסוים, ככה או אז השדה החשמלי חזק יותר. חזק יותר באותו אזור. כן. עכשיו אני אעבור לפרזנטציה. טוב. סיימתם אותי? טוב, אולי אני אוריד את זה עוד מעט, אם לא נראה אותי. בואו נראה. כן, רואים. טוב, אז סבבה. אז בואו עכשיו נראה את זה ויזואלית בפרזנטציה, אחרי שכתבנו את כל הנוסחאות. כל הדברים, אוקיי? בואו נסתכל עכשיו איך אנחנו מציירים קווי שדה לשני מטענים חיוביים, פלוס ופלוס, סבבה? שהמטענים שלהם זהים, Q ו-Q, אוקיי? אנחנו יודעים שבשביל למצוא את השדה החשמלי בנקודה מסוימת, אנחנו נמצא את השדה החשמלי עקב כל אחד מהמטענים, נכון? אז מהמטען הזה, זה השדה שלו, נכון? והמטען הזה, זה השדה שלו, כי הוא דוחה לפה והוא דוחה לשם. והכיוון של השדה זה הכיוון של מטען בוחן חיובי, בסדר? אין שם באמת מטען, נכון? זה לא שבאמת יש שם מטען, פשוט כיוון השדה הוא כמו הכיוון שאם היה שם מטען חיובי, לשם הוא היה מרגיש את הכוח. אוקיי, ממשיכים. בשביל למצוא את השדה החשמלי של שניהם ביחד, נכון? הרי בכל נקודה במרחב אנחנו רוצים רק שדה חשמלי אחד, נכון? נעשה סופר פוזיציה של שניהם, אז זה סכום בעצם, סכום וקטורי, וזה יהיה כיוון השדה, אוקיי? עכשיו שימו לב שהווקטור מייצג לנו את הגודל, נכון, של השדה, ופה השדה הוא קצת יותר קטן, פה הוא קצת יותר קטן ופה הוא ממש יותר קטן. למה? כי מה? אין שם שדה, למה? פה
נכון, כי הם מבטלים אחד את השני. נכון, השדה שלו לפה, והשדה שלו לפה. ולכן גם יהיה לנו מין כזה אזור בלי קווי שדה בכלל. כי הם בדיוק ביטלו. אוקיי, מעולה. מסתכלים על נקודה אחרת, עושים אותו דבר. השדה שלו פה יותר קטן מהשדה שלו, כי הוא יותר רחוק. נכון? אנחנו ממשיכים ככה הלאה, מוצאים את השדה השקול וכולי. עושים ככה להרבה נקודות במרחב. נכון? אוקיי. במקום לעשות את זה, אנחנו יכולים לקבל תמונה של, או אחרי שאנחנו עושים את זה, אנחנו יכולים לסרטט קו שדה למה שקיבלנו. למשל, נגיד שקיבלנו באזור מסוים שזה קו, זה השדה, כאן זה השדה וכאן זה השדה, אנחנו עכשיו רוצים למצוא דרך להעביר קו, ככה שכל הכיוונים של השדות יהיו מה יחסית אליו? משיק. מעולה. אוקיי, אז זה קו השדה שאנחנו מסרטטים. אוקיי? אז עכשיו אנחנו רואים ויזואלית שיש לנו קו שדה, אז השדה החשמלי משיק לו בכל נקודה. שנייה, אני כן צריכה להוריד את זה קצת. אוקיי, ובגלל זה גם הגענו למסקנה, כמו שמוחמד אמר, שלא יכול להיות שקו שדה אחד יחתוך קו שדה אחר, כי לא יכול להיות שיהיה לנו שני שדות באותה נקודה. אוקיי? או שני משיקים באותה נקודה. אוקיי, אם אנחנו רוצים לסרטט קווי שדה, אז כמו שאמרנו, מספר הקווים נמצא בפרופורציה לכמות המטען. מה זה מספר הקווים? הצפיפות שלהם, the density. בסדר? מטענים גדולים יהיו להם יותר קווים. ואז 2 זה בדיוק אותו דבר כמו 1. באזור עם צפיפות יותר גבוהה, יש שדה יותר חזק. קו שדה תמיד מתחיל במטען חיובי ומסתיים במטען שלילי. כמו שאני אמרתי, הוא לא חייב להתחיל במטען חיובי, הוא יכול גם להתחיל באינסוף ולהסתיים במטען שלילי, או להתחיל בפלוס ולהסתיים באינסוף. בסדר? וקו שדה לעולם לא יחתוך קו שדה אחר. אוקיי, קווי שדה של מטען נקודתי חיובי הם פשוט קווים רדיאליים שיוצאים מתוך המטען. ועכשיו יש לי שאלה, איפה השדה יותר חזק? ב-A, ב-B או ב-C? ב-A, נכון? כי שם גם הצפיפות יותר גבוהה, ואנחנו מבינים את זה כי זה קרוב למטען. איפה הצפיפות יותר גבוהה, ב-B או ב-C? ב-C. לא, זה נראה לי אותו גודל. זה אותו גודל. ב-B וב-C השדה החשמלי הוא אותו גודל, כי זה הולך רדיאלית. נכון? במטען נקודתי, במרחק מסוים, השדה החשמלי יהיה באותה עוצמה. המטען, נכון? ולכן זה הולך רדיאלי בגלל הנוסחה שלנו. נכון? E של מטען נקודתי שווה KQ חלקי R בריבוע. נכון? אז עבור אותו R יהיה לנו אותו שדה. בסדר? והרדיוס שלנו זה כאן, בכל זה יש לנו אותו שדה. כאן יש לנו אותו שדה. בסדר? ובמטען נקודתי חיובי, שימו לב שבאמת איפה שמצויר לנו קו בשדה זה גם הכיוון של המשיק. זה מקרה יוצא דופן. בסדר? שאם אני שמה פה חלקיק חיובי הוא ילך באמת ככה. הקו השדה והשדה באותו כיוון. בסדר? על אותו קו. בדרך כלל אנחנו נעשה את זה, אתם מבינים פה המשיק הוא אותו קו בעצם, הוא מקביל. אוקיי. סבבה. אז כאן הם אומרים לכם את מה שאנחנו אמרנו. אוקיי? רק שהם לוקחים את זה מתוך נגיד שלא היינו לומדים בכלל על מטען נקודתי, והייתי שואלת אתכם איפה המטען, איפה השדה יותר חזק, הייתם אומרים לי הצפיפות פה יותר גדולה, ולכן פה השדה יותר חזק. כאילו זה ראייה הפוכה. אתם מבינים? במקום לדעת שמטען חשמלי קרוב, הוא תלוי ברדיוס, השדה, ולכן ככל שזה יותר קרוב, תלוי ב1 חלקי 4 ריבוע. לכן ככל שזה יותר קרוב, שהרדיוס יותר קטן אז E יותר גדול, כי זה במכנה, אז אפשר גם לראות את זה פשוט מהתמונה. בסדר? וכאן זה מתחיל בפלוס וממשיך לאינסוף. בסדר? אלה יהיו קווי השדה כשנסרטט איתם. מטען שלילי נקודתי אלה קווי השדה, כמו שראינו.
ועכשיו בואו נסתכל על מקרה שיש לנו בעצם שני מטענים באותו סימן ואותו מטען, כמו שראינו מקודם, רק שהפעם אנחנו באמת מסרטטים את הקווי שדה. אז אם אנחנו עכשיו נתחיל לחשב, אנחנו לוקחים A ו-B זהים, בסדר? ואנחנו רוצים עכשיו לחשב את השדה החשמלי בכל נקודה, אז נצטרך לחשב עבור הראשון ועבור השני, עבור A עבור B, ולעשות סכום וקטורי על כל אחד, נכון? אז הם כבר סרטטו את זה עבורנו, ובאדום פה זה בעצם השדה השקול. כאן הוא 0, כאן הוא לכיוון הזה, כאן הוא לכיוון הזה, בסדר? אחרי שהם סרטטו את זה הם יכולים להוסיף קווי שדה, וככה זה יראה. בסדר? אנחנו רואים שפה אין לנו כלום, זה אומר שפה השדה הוא 0, נכון? ובכל, אתם רואים פה זה לכיוון הזה, אז השדה הוא באותו כיוון, נכון? הוא משיק בעצם לפה. כאן הוא משיק ככה. בסדר? אתם מבינים? כאילו בכל נקודה הכיוון של השדה זה כיוון משיק לקו. זה בסדר? כן. מה יקרה אם אנחנו שמים חלקיק באמצע איפה שזה 0? זה יגיע כאילו לאיזשהו קו? כאילו זה ינוע לאיזשהו קו או לא יקרה שום דבר? אם לא פועל עליו שום קו, כלום. אם עצרנו אותו בדיוק ב-0, אז הוא לא מרגיש שדה. בסדר? כמובן שזה תלוי בגודל שלו, אם הוא יותר גדול מהאזור של השדה 0. בסדר? אוקיי, אבל מספיק דחיפה קטנה, והוא יתחיל לזוז. אוקיי? ולאורך מה הוא זז? לאורך המשיק לקווי שדה. המטען חיובי. מטען שלילי יזוז לכיוון הפוך. מבינים? מטען חיובי יזוז ככה. מטען שלילי יזוז ככה. אוקיי. סבבה, וככה זה נראה. אוקיי, אם אנחנו מסתכלים בספר ורואים צורה כזאת, אנחנו מבינים, הם סרטטו עכשיו את קווי השדה, הצפיפות גדולה קרוב למטענים, קטנה ככל שהולכים, רואים פה שיש לנו שדה שהוא גם כן מושפע מהרדיוס, נכון, יש שם קטע כזה, כאן נראה לי הצפיפות, לא, האמת שפה יותר קטן מפה, אז זה לא, נכון, פה הצפיפות יותר גדולה מפה, אוקיי, זאת אומרת שפה השדה יותר חלש, אנחנו יכולים לקבל הרבה אינפורמציה מהציורים האלה, נכון? אוקיי, סבבה. מקסימום מקומי, 0, בסדר? למה זה מקסימום מקומי? כי הצפיפות קטנה, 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 גדלה, הצפיפות 0, פה אין שדה. הולכים, היא גדלה, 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 מגיעה לאיזשהו מקסימום מסוים, ואז מתחילה לקטון. ולכן כאן יהיה לנו מקסימום מקומי של השדה. אז אם מישהו רוצה לבנות איזשהו משהו, איזשהו מכשיר שהוא זקוק בו, הוא רוצה לשים חלקיק דווקא שם, או להניע אותו לאיזשהו מקום, הוא יכול להשתמש בתרשים הזה. בסדר? אוקיי. סבבה. כאן כותבים שהרעיון החשוב של קווי שדה, שהם נותנים השוואה יחסית של אזורי השדה. אפשר לראות ממש כמו מפה, איפה יש שדה חזק, איפה יש שדה חלש, לאיזה כיוון הוא הולך. אוקיי, סבבה. קווי שדה מרחביים, אוקיי, אז תמונה יותר מדויקת תהיה בתלת מימד, כמו זאת. סבבה. עכשיו בואו נסתכל על מקרה, שיש לנו שני מטענים, יש להם אותו סימן, פלוס ופלוס נגיד, או מינוס ומינוס, אוקיי? אבל אחד מטען קטן, אחד מטען גדול. אז מה יהיה? בואו נסתכל רגע. אז אנחנו רואים שליד המטען הגדול מה יש לנו? צפיפות גדולה. ליד המטען הקטן יש לנו צפיפות נמוכה, וגם הקווי שדה, איפה הם יותר ישרים? לידו או לידו? לידו. בסדר? ולכן אנחנו רואים שגם השדה שלו הוא מתעקם הרבה יותר, הוא מושפע יותר ממנו, מאשר הוא ממנו. בסדר? עד כאן יש שאלות? אנחנו ממשיכים הלאה. וגם עוד משהו חשוב שהם מציינים. איפה שהשדה מתאפס היא זזה. לפני זה היה בדיוק באמצע. עכשיו זה זז. בסדר, יותר קרוב למטען החלש. אוקיי, וככה זה נראה. אם רוצים לצייר את זה יותר מרחבי. אוקיי? עכשיו אנחנו עוברים להסתכל על דיפול חשמלי. מה זה דיפול?
מה אנחנו לקצוות, פה זה שני קצוות, שמה יש לנו בכל צד, יש לנו פלוס ומינוס, נכון? סבבה, אז עכשיו יש לנו מינוס ופלוס, אוקיי? אנחנו רוצים למצוא את הכיוון של השדה, זה הכיוונים, הם ציירו לנו עכשיו פה את הכיוון של השדה שלנו, למה? כי אם אני מניחה פה מטען חיובי, לאן הוא נע? אליו. האם השדה יתאפס לי פה באמצע? לא. פה השדה לא יתאפס, כי הם פלוס ומינוס. בסדר? אז כשיש לנו דיפול, שיש לנו פלוס ומינוס, לא יהיה שדה אפס ביניהם. אוקיי. נכון, אנחנו מוצאים את הכיוונים של השדות בכל נקודה, ומסרטטים קווים, אוקיי? וככה זה נראה מרחבית. סבבה? אוקיי. ואם רוצים ממש לשים לב, בואו נראה אם אני יכולה להגדיל את זה, אז רואים ככה. בסדר? אוקיי. עכשיו, אני רוצה להראות לכם עוד כמה דוגמאות, ואז אנחנו נעבור לתרגילים. אז שנייה אחת. אם אתם תסתכלו בפטל, דבר ראשון, הסרטון הזה שהראינו מקודם זה גם כן, רגע, אני צריכה להפסיק את ההקלטה כי משהו חשוב זה, שימו לב שבשדה חשמלי אחיד, הקווי שדה, אנחנו מציירים אותם מקבילים אחד לשני ובאותה צפיפות. בסדר? ב-Uniform Electric Field. אוקיי, מוכנים לתרגילים? בואו נתחיל תרגילים. אז עכשיו יש לנו פה כמה תרשימים, ואנחנו צריכים לומר מה התרשימים הנכונים שסרטטו נכון, מה התרשימים שסרטטו לא נכון ולמה. אוקיי? אז בואו נתחיל. התחילו לפתור, אני בינתיים שנייה מוחקת לוח. רוצים ביחד? רוצים לפתור ביחד? אוקיי, ציור A. אתם מבינים מה אנחנו עושים? אנחנו מסתכלים על כל תרשים ואומרים האם הוא נכון, האם ציירו פה את הקווי שדה נכון, ואם ציירו לא נכון, להסביר למה ואיך זה אמור להיות אם זה היה נכון. האם A זה נכון? כן. כן. יש לנו positive charge והצפיפות זהה לכל הכיוונים. זה מעולה. B, האם B נכון? כן. כן. נכון? הקווי שדה הם לכיוון המטען השלילי, כי זה הכיוון שינוע אליו מטען בוחן חיובי. C, האם זה נכון? לא. למה? כי החץ צריך להיות על כלפי החוץ. מעולה, כי יש לנו מטען פלוס, וזה לא אמור להיות ככה, אז בואו נצייר איך זה כן אמור להיות. ב-C זה אמור להיות ככה פלוס, ואז החוצה. אוקיי, D. האם D זה נכון? לא. למה לא נכון? מעולה. יש לנו קווים יותר צפופים בצד ימין מצד שמאל, ואין שום הסבר לזה. לא צריך להיות ככה. נכון? אז D לא נכון. אז C זה היה כיוון לא נכון של הקווים. D זה לא נכון, כי הצפיפות צריכה להיות זהה. מכל הכיוונים. אין כיוון מועדף. נכון? אין כיוון מועדף. זה גם היה אמור להיות כמו פה. D. נכון? בואו נראה את E. האם E זה נכון או לא נכון? לא נכון, למה? בגלל הכיוון של החצים. מעולה. ב-E הכיוון של החיצים זה מינוס, אז הכיוון של החיצים היו אמורים להיות כלפי המטען,
בואו נצייר את זה. אז E לא נכון, כיוון הקווים הפוך, בסדר? מינוס, זה אמור להיות כלפי המטען. ו-F, האם F נכון או לא נכון? לא נכון, למה? כי יש קומפליקיישן הקווים. נכון, כי הקווים חותכים אחד את השני, ואנחנו אמרנו שאין כזה דבר שני קווים שחותכים, כי אז זה אומר שיש לנו שני שדות לכיוונים שונים, והשדה חייב להיות כל פעם לאותו כיוון, לכיוון אחד. אם יש שני שדות, אז עושים סופר פוזיציה ביניהם, עושים סכום. בסדר? ואז מצרים את הקו שדה אחרת, אז בואו נכתוב F לא נכון, ונכתוב למה. F לא נכון, כי קווי שדה לעולם או אף פעם לא יחתכו זה את זה. הבנתם לב הכל בסדר? יש שאלה? כן, יש במצב אי, אין סיכוי אוקיי, למה אי לא יכול להיות? כי אי פה יש לנו מטען שלילי, נכון? ושדה חשמלי הוא בעצם הולך, מה הגדרנו שדה חשמלי? שהכיוון שלו זה כמו כיוון שאם היית שם מטען חיובי הוא היה הולך אליו, נכון? ופה זה מינוס, אז אם תשים פה מטען שלילי לאן הוא ילך? הוא יתקרב אליו, הוא יימשך אל המינוס, ולכן הקווים צריכים להיות כלפי בפנים, כלפי המטען מינוס, צריכים להיות בכיוון הפוך, חץ צריך להיות ככה כאילו. נענות על כל הסעיפים שיש לפניו, אוקיי? בואו נפתור ביחד. אוקיי, אז עכשיו שואלים אותנו מה הסימן של המטענים, נכון? אוקיי, נכון, אין חיובי ואין שלילי, למה? כי הקווים יוצאים מ-M ומסתמים ב-N. אז בואו נכתוב את זה. א', זה 2, N שלילי, כי קווי השדה נמשכים אליו, בסדר? ו-N חיובי, כי קווי השדה יוצאים ממנו. בסדר? אפשר לראות את החיצים, לפי הכיוון של החיצים. כיוון של החיצים זה לאן ילך מטען חיובי. נקרא לה בעברית, זה בסדר? ועכשיו ביקשו ממנו למצוא את היחס בין גודל המטענים, בין N ל-N, מה נעשה? נכון, אנחנו כבר יודעים ש-M יותר גדול. למה? כי הצפיפות יותר גדולה. אבל רוצים שנביא מספר, פי כמה היא יותר גדולה. אז מה אנחנו חייבים לעשות? אין לנו ברירה. לספור את הקווים, אין לנו ברירה. בסדר? אנחנו צריכים לספור את הקווים. אוקיי? כמה קווים יש ליד M? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, בסדר? אני ספרתי גם פה בבית. יצא לי 27. בסדר? אז ליד N יש 9 קווים. ליד M יש 27. בערך, כן? בערך 27. אז מה? אז הגודל של השדה EM חלקי הגודל של השדה EM שווה בערך, כן? 27 חלקי 9 שווה 3. אז השדה ב-M גדול פי 3 מהשדה בנקודה M. בסדר? אוקיי? הצפיפות נותנת לנו את הגודל שלה, את העוצמה. אוקיי? אז M גדול מ-N, אז מטען M
גדול מ-n בערך פי 3. בסדר? בואו נעבור לג'. בסעיף ג' רק שנייה בואו נראה מה ביקשו ממנו. תארו את עוצמת השדה לאורך קו השדה MKN. מה אתם אומרים? מה קורה בין MK ו-N? זה לא מתאפס אבל יש מינימום? יהיה מינימום? בין-N? יהיה מינימום. יהיה אזור שבו השדה יהיה הכי קטן. הוא לא יהיה 0 אבל הוא יהיה הכי קטן. אז בואו נתחיל. אנחנו הולכים מ-M. ב-M זה העוצמת שדה הכי גבוהה. נכון? אנחנו מתקרבים, מגיעים ל-K. ב-K יש לנו מינימום מקומי. יש לנו שדה שהוא קיים, אבל הוא קטן. הוא הכי קטן. ואז שאנחנו ממשיכים ומתקרבים ל-N, בגלל שאנחנו מתקרבים עוד פעם למטען, אז השדה מה קורה לו? גדל. בדיוק. אתם מבינים? אז הולכים מ-N, גדול, גדול, מתכתב, ואז גדל שוב פעם. בסדר? ולמה אני יודעת שב-K זה מינימום מקומי? פשוט כי הם ציינו את האות הזאת. בסדר? כשאני מסתכלת פה, אני מבינה שאני לא יודעת בדיוק איפה לשים. בסדר? אני אצטרך יותר לחשב, קצת יותר אני אצטרך לעשות חישוב או לחשוב יותר לעומק. בסדר? אני יודעת שזה אמור להיות בין M ל-N, כי קרוב ל-N זה צפיפות גבוהה, אז חייב להיות שדה יותר גדול, כי זה קרוב למטען. קרוב ל-N יש עוד יותר שדה יותר גדול, אפילו מקרוב ל-N, אבל איפשהו באמצע חייב להיות לי מינימום. נכון? מסכימים איתי שחייב להיות מינימום? בסדר? אוקיי. אז בואו נכתוב מה שהם מצפים ממנו. אז עוצמת השדה. טוב, אני רואה בטח כמה אתם לא רואים, נכון? אני אכתוב את זה שם. ג' עוצמת השדה. באזור של M היא הכי גבוהה. גם באזור של N היא גבוהה כי יש שם מטען, נכון? אז בואו נכתוב באזור של M ו-N היא גבוהה. כי יש שם מטענים, כי זה הכי קרוב למטענים. אבל ב-M זה יותר גדול מ-N, אוקיי? אבל באזור M העוצמה היא יותר גדולה מאשר באזור N, אבל ב-K יש לנו מינימום מקומי. באזור K נקבל מינימום מקומי של השדה. אבל זה חשוב לדעת שהשדה שם הוא לא 0. בסדר? השדה בנקודה K הוא לא 0. למה הוא לא 0? נכון, כי יש לנו פה מטענים עם סימנים הפוכים. אם זה היה מטענים עם אותו מטען זה היה 0. אם זה אותו סימן זה היה 0. בסדר? זה בסדר עם כולם? יש, כן. בקו הזה. בסדר? כי רחוק הוא יהיה יותר קטן. כן. למשל, אם אני הולכת לפה נגיד, G זה גם ממש קטן. השדה. כאילו מה שאני מנסה לומר זה הקו, זה בדרך כלל קו שמאוד מעניין, כי זה בדיוק בין שני המטענים.
בסדר? אבל העוצמה הזאת של K, אולי זה לא יהיה אותה עוצמה בדיוק, אני לא יודעת. בסדר, אבל תהיה לך עוצמה נמוכה גם כשאתה הולך לפה, נכון? זה לא העוצמה הכי קטנה של השדה. ב-K. לאורך הקו הזה זה העוצמה הכי קטנה. זה כאילו? לא. ככה כאילו? יש אני לא יודעת אם זה יהיה אותו גודל בדיוק כמו K. כן, אבל יש כן, גם שם יהיה. נכון, שם יהיה אזור פחות חזק. נכון? כי פה זה יהיה חזק, פה זה יהיה חזק, ופה איפשהו יהיה לך אזור קצת פחות חזק. כן. אוקיי. יש עוד שאלות? עוד שאלות? סבבה. אז בואו נעבור לד'. בשתיים מבין 4 נקודות, G, H, J ו-K, עוצמת השדה שווה בקירוב. מי הן הנקודות האלה? איפה העוצמה של השדה בערך אותו דבר? G, K, H או J? נכון, H ו-J. אנחנו רואים ש-H ו-J, הצפיפות היא בערך אותו דבר, נכון? וזה בערך, זה מאוד מאוד דומה. אז H ו-J, העוצמה של השדה היא בעצם כמעט אותו דבר בשתיהן. בסדר? בואו נכתוב את זה. רגע, סעיף זה היה, בואו נראה. סבבה. בנקודות H ו-J, עוצמת השדה בקירוב אותו דבר, בקירוב זהה, כי צפיפות קווי השדה היא בערך זהה שם, בסדר? צפיפות קווי השדה שם שווה בקירוב. קירוב זה מה זה? approximate. בסדר? קירוב זה בערך. Okay, so in points H and J, the intensity of the electric field is about the same because the density of the field lines is about the same. Okay? יש שאלות? למישהו? טוב, בואו נצא להפסקה מסוימת. הניחו שכל המטענים נמצאים במישור התרשים. אז המטענים הם פה ופה על התרשים, הם לא כאן נגיד, הם לא מחוץ לתרשים. אתם מבינים? כאילו הם בדו-מימד. המטענים עצמם, לא הקווי שדה, המטענים עצמם פה ופה. גיליתי לכם את כל אופן. כמה מטענים יש בשטח התרשים? 2. 2. איך אנחנו יודעים שיש 2 מטענים? כן. נכון, אנחנו בעצם מחפשים מטען זה או שיצאו ממנו קווים או שיכנסו אליו קווים. בסדר? אז בואו נכתוב את זה. 3א, יש 2 מטענים, בסדר? בקואורדינטות אני עכשיו כותבת כאילו x פסיק y, אין פה יחידות, נגיד שזה מטר, בסדר? זה לא משנה לנו בשביל השאלה הזאת. כן. איפה? פה כאילו? אולי רחוק יש עוד מטען, אבל הוא לא פה. נכון? באזור התרשים, באזור שנתנו לנו תמונה, יש לנו רק את זה ואת זה. כי מהמטענים או שיצא לנו קווי שדה, או שיכנסו לנו קווי שדה. אז פה בתרשים בחלק הזה, אני לא יודעת מה יש מבחוץ. אולי מבחוץ יש עוד מטענים. בסדר? אבל שאלו אותי רק מה שבתוך התרשים. בסדר? אז יש 2 מטענים בקואורדינטות 5, 4 ו-11, 2, נכון? איפה זה היה? רגע.
כן, x זה 5, y זה 4, וזה, ו-11 2. x זה 11, y זה 2. איך יודעים? יודעים כי מהנקודות האלה קווי השדה יוצאים או נכנסים. בסדר? קווי השדה יוצאים. כשאני אומרת יוצאים, אני מתכוונת יוצאים או מתחילים. בסדר? אוקיי? איזה מטען חיובי ואיזה שלילי? המרכזי יותר חיובי והזה בקצה הוא שלילי. נכון, איך את יודעת? בגלל הכיוון של החיצים. מעולה. זה יוצא והשני נכנס. נכון, אנחנו רואים שמפה החיצים יוצאים, ואנחנו יודעים שכיוון שדה חשמלי זה הכיוון שמטען חיובי ירגיש עליו כוח, ירגיש בו כוח, נכון? ולכן, אם יוצאים חיצים זה אומר שלשם ינוע מטען חיובי, אז הוא יידחה, ופה המטען חיובי ופה המטען שלילי. אז בואו נכתוב פה מעל זה, שבעצם, או שאני אכתוב 5-4 חיובי, כי קווי השדה יוצאים ממנו, ומה זה היה? 11-2 שלילי, כי קווי השדה נכנסים אליו. נכנסים אליו. עד כאן זה בסדר? עם כולם? איזה מטען יותר גדול? החיובי. למה? נכון, כי הצפיפות שלנו יותר גדולה. אני יכולה למחוק פה או לא? אז המטען שב-5-4 הוא יותר גדול, בסדר? המטען שממוקם ב-5-4 הוא יותר גדול, כי צפיפות הקווים שם, כי צפיפות קווי השדה שם יותר גדולה מאשר ב-11-2. בסדר? מאשר ליד 11-2. האם יש שאלות עד כאן? לא. אז בואו נעבור לסעיף הבא. ניתן לכם שנייה להעתיק ונעבור לסעיף הבא. התייחסו לנקודות U, V, W ו-Y. ועכשיו שואלים אותנו. באיזה מהנקודות העוצמה של השדה החשמלי הכי גדולה, ובאיזה מהנקודות העוצמה של השדה החשמלי הכי חלשה? מה אתם אומרים? איפה הכי גדולה? X. נכון, ב-X עוצמת השדה החשמלי הכי גדולה, למה? זה הכי קרוב למטען הכי עוצמתי. נכון, הצפיפות הכי גדולה, ואפשר לראות גם שזה הכי קרוב למטען. איפה הצפיפות איפה בעצם הכי קטן? U, נכון, ב-U רואים שהשדה החשמלי הכי קטן, אין שם בכלל קווי שדה לידו. נכון, אז הצפיפות פה ממש קטנה. אני לא יודעת אם היא 0, כי אני לא יודעת מה ההמשך של התרשים, אבל אני יודעת שהיא הכי קטנה. בסדר? אז בואו נכתוב את זה. אפשר למחוק פה את זה? זה בסדר? מעולה. אז בואו נכתוב. בנקודה X, עוצמת השדה הכי גבוהה,
כי שם צפיפות קווי השדה הכי גבוהה, נכון? ובנקודה U עוצמת השדה הכי נמוכה. בסדר? כי צפיפות קווי השדה הכי קטנה. איזה מהנקודות כיוון השדה החשמלי הכי קרוב לכיוון האנכי? לציר ה-Y, לכיוון האנכי. באיזה מהנקודות הכיוון של השדה הוא הכי קרוב לציר האנכי? אני אגדיל את התרשים. V. נכון? למה? איך אתה יודע? כי השדה החשמלי תמיד לכל נקודה הוא משיק. נכון? טנג'נס. נכון, אני יודעת שידעת את זה. רציתי לדייק את ההסבר. אוקיי? בנקודה X בערך כיוון השדה יהיה בערך לפה, כי הוא משיק. בנקודה U אני לא יודעת, כי אין לי פה קו שדה לראות. נקודה Y זה הולך ככה, אז הכיוון של השדה משיק, הוא ככה. תדמיינו שזה החץ וזה הזנב, אוקיי? בנקודה W אני משערת שהוא ככה, לשם, כי הקווים האלה גם לשם, ובנקודה V הוא הכי קרוב לאנכי, זה לא שהוא אנכי, הוא הכי קרוב לאנכי. נכון? הוא ככה בערך. בסדר? כשהוא ממש פה, הוא ממש כבר, נכון? הוא הולך ככה. בסדר? אז זה בסדר עם כולם? יש שאלות על זה? לא? אז בנקודה V הוא הכי קרוב להיות אנכי, כי הוא המשיק, הכיוון של השדה החשמלי הוא בכיוון המשיק לכיוון הקו. שדה. אז בואו נכתוב. סעיף, מה זה? ב' 2. בנקודה V, כיוון השדה החשמלי הוא הכי קרוב לכיוון האנכי, ובואו נסביר, כי כיוון השדה החשמלי הוא משיק, טנג'נט, משיק לקו השדה, ואני אמשיך לכתוב שם. מה זה אומר משיק לקו השדה? הוא בעל אותו שיפוע. כלומר, יש לו אותו שיפוע כמו לקו השדה, נכון? ובנקודה V, הקו שדה כמעט אנכי. כמעט אנכי. בסדר?
יש שאלות על הסעיף הזה? אף אחד לא מסתכל לפה אז אני מוחקת כאן. נכון? אתה לא תיק, סליחה. בואו נראה מה השאלה האחרונה. אוקיי, אם נשים מטען בוחן קטן במקום כלשהו, במרחק של סנטימטר אחד מעל התרשים. אז עכשיו אני שמה פה חלקיק. מטען, טעון. האם יפעל כוח על מטען הבוחן הזה? כן. האם במצב זה יש קווי שדה חשמלי שלא מתוארים בתרשים? נכון, אז אם אנחנו עכשיו שמים פה מטען בוחן, יפעל על השדה? כן, נכון? בגלל המגבלה שלנו בציור, זה נראה בדו-מימד, אבל קווי השדה הם בכל המרחב. נכון? אז יש את הסעיף הזה, כדי להזכיר לנו, שקווי השדה הם במרחב, in space and not just in 2 dimensions, נכון? ולכן גם אם נשים מטען בוחן חיובי מחוץ לתמונה פה, הוא ירגיש שדה חשמלי. בסדר? יפעל עליו כוח עקב השדה החשמלי. בסדר? אז בואו נכתוב את זה. סבן, סיימת פה? שקווי השדה, איזה סעיף זה היה? ג'. קווי השדה הם בעצם מרחביים. הם מרחביים. מרחביים זה אומר שהם נמצאים בכל המרחב. בסדר? אולי נכתוב מרחביים בסוגריים, נמצאים בכל המרחב. בסדר? The field lines fill out all of the space. Not just 2 dimensions, they are 3 dimensional, אוקיי? ולכן הם קיימים גם מחוץ לתרשים. ומטען בוחן ירגיש פה. אז ואם נשים מטען בוחן מה הם אמרו? 1 סנטימטר מחוץ לתרשים, הוא ירגיש כוח עקב השדה. אז יש קווי שדה חשמלי שלא מתוארים בתרשים, כן. אז כן, יש קווי שדה שלא מתוארים בתרשים. אוקיי? יש שאלות בינתיים? כן, אמרו לי. סנטימטר אחד. ויש לנו עוד שאלה אחרונה בקווי שדה, קצת יותר מורכבת. אז מי שסיים יכול להסתכל רגע על שאלה 4?
בתרגיל בית יש לכם שאלה אחת על קווי שדה. אתם יכולים לפתור אותה כבר. בתרגיל בית, אני לא זוכרת. בשלוש. אוקיי. מוכנים? סיימתם? לא? ניתן עוד דקה. בינתיים אני עוברת לפה. אז עכשיו אנחנו עוברים ממטענים נקודתיים ללוח. יש לנו פה לוח. ומבקשים ממנו למצוא עכשיו לסרטט את הקווי שדה בלוח הזה. עכשיו מה זאת אומרת לוח? הם אומרים לנו כזה דבר. סרטטו תרשים של קווי שדה מקורב, כאילו approximate, בסדר? עבור מערכת מטענים נקודתיים, אשר מסודרת בצפיפות מטען משטחית אחידה, Uniform Surface Charge Density, אשר טעונים באותו גודל של מטען, וסימן המטענים שלילי. זאת אומרת שיש לנו פה הרבה מטענים נקודתיים, שנמצאים באופן אחיד על הלוח הזה. בסדר? וזה באמת ראייה שלנו שאנחנו מסתכלים למשל על לוח שטעון, נכון? אז באותה התפלגות מטען, the same distribution, אוקיי? אז אנחנו מסתכלים על זה, בעצם אפשר להסתכל על זה בתור הרבה מטענים נקודתיים, בסדר? זה עוזר לנו בעצם לדמיין איך יראו קווי השדה עבור הלוח הזה. מה אתם אומרים? איך יראו קווי השדה? מה לדעתכם? בואו שנייה נמחק פה, נוכל למחוק פה? אוקיי, אז אני אמחק פה. ואני מציירת את הלוח הזה. ועכשיו תגידו, דבר ראשון, לאיזה כיוון הקווי שדה ילכו? כלפי הלוח. נכון? הם ילכו כלפי הלוח כי הלוח טעון שלילי. נכון? הוא טעון שלילי. אז כבר אנחנו יודעים שהם ילכו כלפי הלוח. איך הם ילכו? הם ילכו בזווית או הם ילכו ישר? למה הם ילכו ישר? לא. אתם צודקים, אינטואיטיבית אתם צודקים שזה ישר. עכשיו בואו נראה אם אתם יכולים להסביר את זה. לא, אוקיי, אתה מתקרב. זה לא יבוא מכל הכיוונים? מה? למה זה לא יבוא מכל אם הכיוונים? זה בא, זה כן יבוא מכל הכיוונים, ואז מה יקרה? כאילו זה לגבי הצבעות? מה זאת אומרת לגבי הצבעות? כאילו הצבעות הם כאילו... קוראים... תדמיינו הכי דקה, תדמייני דק, תדמייני כאילו, יש לנו פה ככה, כאילו דק. הצלעות את יכולה להזניח. בסדר, מאוד דק. אז מה, אז אתם צודקים שזה יהיה מאונח? ולמה אבל? כי מה יהיה? תחשבו, יש לנו מטען, ועוד מטען ועוד מטען ועוד מטען. הם התבטלו. מעולה, מוחמד צודק. אוקיי, מה שקורה זה, בגלל שיש לנו מלא מטענים, כל רכיב של השדה שיהיה בזווית, שהיא לא 90 מעלות אליו, יתבטל עם אחד אחר. בסדר? כי יש לי פה מטען ויש לי פה מטען. אז אם הוא עושה שדה לפה, הוא יעשה שדה לפה. השדה היחיד שישאר זה השדה לפה. כל הציר ה-X שלי יתבטל. אם אני לוקחת פה ציר X ופה ציר Y, כל הציר ה-X שלנו יתבטל. איפה הוא לא יתבטל? רק בקצוות. ושם אנחנו לא מתעסקים. בסדר? שם זה הגבול שלנו ואנחנו תמיד נסתכל על האמצע, או על אזור קרוב לאמצע. מעולה, אז בואו נצייר את זה. אז יש לנו פה קווי שדה מאונחים לכיוון בעצם הלוח. יש לי פה תמונה שהיא יותר מוצלחת. איפה זה? הנה, פתרון של 4 מקווי שדה. אוקיי? ככה. בסדר? אז ככה הקווי שדה, אתם רואים את התמונה? ככה הקווי שדה יראו. בסדר? מאונחים. עכשיו, יש שאלות על זה? עכשיו בואו נעבור לשאלה הקודמת, לסעיף ב', סליחה. כיצד התרשים משתנה
אם ליד המשטח הזה נקרב מטען חיובי, בהנחה שהוא לא משנה פה את הצפיפות. זאת אומרת שהלוח נשאר אותו דבר, אותה צפיפות, זה לא שהם מטענים מתרחקים עכשיו, או מתקרבים עכשיו, בסדר? הם התקרבו כי זה מטען חיובי, בסדר? ופה שמתי כדור של מטען חיובי, מה יקרה? איך הקווי שדה יראו עכשיו? כאן הוספנו מטען. האם הם ימשיכו להיות ככה? או השתנו? מה אתם אומרים? איך הם השתנו? איך זה יוצא ממנו? איך הקווי שדה יוצאים ממנו? החוצה, ככה. אז כשאני מקרבת לפה מה קורה? זה יימשך. אז מה יקרה לאלה? הם יתעקמו. נכון? הם יתעקמו. מסכימים? שהם צריכים להתעקם? בואו נראה את התמונה יפה. אז זה יראה ככה. נכון? כמו שציירתי פה בערך. המטענים יתעקמו. ונכון, כי חלקיק חיובי שתשימו פה, הוא יידחה ואז הוא יימשך לפה. בסדר? אם רוצים לראות תמונה יותר יפה, אז הנה. בסדר? קצת יותר כאילו מרחבי. עדיין דו-מימד, אבל יותר מרחבי. פה השדה ככה, והוא הולך בכיוון המשיק. מטען חיובי, הכיוון של השדה זה הכיוון אליו ינוע מטען חיובי. מטען באופן חיובי, אז הוא ינוע ככה. זה בסדר? זה בעצם יעקם את הקווים של המטען הנקודתי, הם יהיו עקומים עכשיו. במקום ישר ככה, הם יתעקמו. יש שאלות? שאלות על קווי שדה. טוב, אז תראו, אז למה בכלל לומדים קווי שדה? למה זה חשוב? למה למרות שאמרתי לכם שזה לא יהיה במבחן, נראה לי חשוב ללמד את זה. אז אני שנייה רוצה להיכנס איתכם לפטל, ותראו שאני הכנסתי לכם חוק גאוס ההשערה. אם יהיה לנו זמן לפני פסח, שאני לא בטוחה שיהיה לנו, כי אני רוצה להספיק את החומר לימוד, בסדר? אז נעשה, נגיד אני צריכה איזה שעתיים, אני צריכה שיעור בעצם, להסביר על חוק גאוס. מה חוק גאוס אומר? מישהו שמע על חוק גאוס בעבר? חוק גאוס אומר, אנחנו למשל עד עכשיו מצאנו את השדה החשמלי עבור מטען נקודתי, זהו. אבל מה קורה אם יש לנו טייל, אם יש לנו ווייר? מה קורה אם יש לנו לוח, למשל הלוח הזה, אם אנחנו רוצים למצוא מה השדה החשמלי? מה נעשה במקרים כאלה? איך נמצא את השדה החשמלי? חוק גאוס. אז למדת עליו. אז יש חוק שקוראים לו חוק גאוס, שהוא בעצם גאוס המתמטיקאי, הוא מצא, אני אפתח שנייה, זה רק אני אראה לכם באופן כללי, זה חוק מאוד מעניין וזה חוק יסודי ממש של חשמל ומגנטיות. אתם מכירים את... אני אראה לכם, שנייה. פתחתי את ויקיפדיה שתוכלו לקרוא שם, זה קשה קצת להבין את זה לבד, כאילו כל מי שהולך ללמוד הנדסה או פיזיקה ילמד את זה, אבל כשאתם תלמדו את זה עם נגזרות, עם מתמטיקה, הרבה מתמטיקה. ואני רציתי ללמד אתכם את זה, את התיאוריה. ואז כל הקורס הזה, אנחנו לא עושים מתמטיקה גבוהה. נכון? אין לנו נגזרות ואין לנו אינטגרלים בתוך הקורס. אבל אנחנו לומדים את הרעיון. ולמה? כדי שאחר כך שתלכו ללמוד את הפיזיקה או את הכימיה או כל דבר כזה, כבר תדעו את התיאוריה ואז תצטרכו להתעסק בעיקר עם המתמטיקה. יש לי תלמיד שאני ראיתי, ואני עכשיו משנה את הפרטים, שפגשתי לפני שבוע, ומה שהוא אמר לי זה שהוא קיבל בלקאוט במבחן במכניקה של פיזיקאים, וזכר רק, מה שאנחנו לומדים זה רק עם וקטורים, רק כוחות של וקטורים, נכון? זהו, אנחנו אחר כך שתלמדו מי שילמד הנדסה, אפילו מי שילמד אפילו ביולוגיה או רפואה, אתם תתחילו ללמוד את זה גם עם מומנטום וגם גוף צפית, תתחילו להסתכל, נגיד שאני זורקת בקבוק, אני מתכוון נקודה, אבל תתחילו ללמוד גם איך הוא ככה הולך. בסדר, יש עוד הרבה תחומים בפיזיקה שאנחנו לא נוגעים בהם, בגלל שהמועצה להשכלה גבוהה
החליטה שזה הנושאים הכי חשובים ללמוד. בסדר, ואני הולכת על פיהם. אז הוא קיבל בלקאוט במבחן של מכניקה, ופתר את כל המבחן לפי מה שאנחנו לומדים פה בקורס, מההתחלה עד הסוף. כמה הוא קיבל? 65. מסקנה, הוא עבר. הקורס במכניקה זה הקורס הכי קשה בכל התואר של פיזיקה. אנשים מצטיינים, יש לי חברה שהייתה מצטיינת דיקן, והיא נכשלה בקורס הזה. היא אחר כך הצליחה להוציא בו 60 במועד ב', ואז היא חזרה על הקורס וקיבלה בו 100 כשהיא למדה שנה שנייה, פיזיקה. כאילו זה הקורס הכי קשה, אנשים אומרים שמע ישראל, אני אומרת שמע ישראל לפני הבחינה, אני צוחקת, כן, אני מגזימה את זה, אבל זה הקורס הכי קשה, כי בפיזיקה כולם יכולים להתקבל, נכון? אז הם עושים קורס אחד לסנן את כל מי שלא מתאים. אז אנחנו התחלנו 200, תנחשו כמה נשארנו בסוף שנה? 70. התחלנו 200 סטודנטים לפיזיקה, נשארנו 70 סטודנטים לפיזיקה, 130 סטודנטים עזבו. בסדר? כן. שאלה. ולכן אני מנסה רק לעודד, לומר לכם שמה שאנחנו לומדים פה, כאילו אני ממש חשבתי, כאילו זה לא נשמע ציון גבוה, אבל זה כן כלי, אני התלהבתי כי קיבלנו, אנחנו מקבלים כן כלים טובים לפיזיקה. בסדר? כן. שאלה. בשנה א' של הנדסה, מה יהיה בנוסף במכניקה ובחשמל שלנו? אתם תלמדו דבר ראשון בשנה א' של הנדסה, אתם תלמדו הכל עם מתמטיקה גבוהה. כל דבר, נגיד יש לנו, עכשיו אנחנו למדנו מהירות ותאוצה, אמרנו התאוצה זה השינוי במהירות. מה הכלי המתמטי שאומר שינוי? איך קוראים לו? נגזרת. אז למדנו רק תאוצה קבועה. אז מה שאתם תלמדו אחר כך זה מה יקרה שהתאוצה לא קבועה. ואז ייתנו לכם פונקציה שמתארת את המהירות, אתם צריכים לגזור אותה ולקבל את התאוצה. יש לכם פונקציה שמתארת את המיקום, אתם צריכים לגזור אותה ולקבל את המהירות. בסדר? זה לא מסובך מאוד, אבל זה מתמטיקה גבוהה, והבעיה בפיזיקה ובהנדסה זה שאתם לומדים את המתמטיקה שאתם צריכים לפיזיקה, באותו זמן שאתם לומדים את הפיזיקה. זה בעיה אני לא שמעתי על אף מקום שהצליח להתגבר על זה. ביום הראשון שאתם דורכים בקורס שלכם בפיזיקה או מתמטיקה, או סליחה, פיזיקה או הנדסה, אתם כבר משתמשים במתמטיקה גבוהה. על השיעור הראשון עושים לכם נגזרות, על השיעור הראשון עושים לכם אינטגרלים, על השיעור הראשון אתם צריכים לדעת הכל. אבל בקורס במתמטיקה אתם תלמדו נגזרות רק באותו סמסטר. זאת אומרת שאתם תדעו את המתמטיקה שאתם צריכים לתואר רק בסוף סמסטר ב' או סוף סמסטר א', שכבר השתמשתם בו בשיעור הראשון של פיזיקה. אתם מבינים את הבעיה? אז זה בעיה שבגלל זה מכניקה זה הקורס הכי קשה, ובגלל זה כל העניין הזה, אבל ככה כולם. בסדר? ככה זה לכולם, ככה היה לי, ככה היה לכולם. פשוט תדעו שזה ככה ותלמדו את המתמטיקה הספציפית שאתם צריכים, ויש לכם מזל שאתם עושים מכינה, אז כבר אתם לומדים קצת נגזרות ואינטגרלים. אוקיי, סבבה. אז זה היה כדי להסביר בעצם למה שדבר ראשון חוק גאוס זה חוק שאנחנו צריכים בו אנחנו צריכים בו נגזרות, בסדר? ואתם גם צריכים בשביל זה לדעת קווי שדה. בסדר? בואו נסביר שנייה חוק גאוס ממש לא לעומק, ממש לא, כאילו איפה זה? פתחתי את זה לא? סבבה, למה זה לא נפתח לי? כן, אבל אני אומרת את זה כדי להכין אתכם, לא בשביל לבאס. אני מכינה אתכם שתהיו מוכנים. אוקיי, אז מה פה גאוס אומר? כאילו, אני לא הולך להיכנס לזה, אם אין לנו זמן נלמד את זה, אני ממש אשמח. בסדר, הוא אומר, אנחנו מסתכלים עכשיו על השדות האלה שראינו, כמו במחשבה, כאילו מים זורמים. נכון, הקווי שדה שלנו, אפשר להסתכל על זה, גם כאילו המטען חיובי הוא ילך בקווי שדה, נכון, ואפשר לדמות את זה, לעשות to image it as water flow. בסדר, ואז הוא אומר, נסתכל על הקווי שדה האלה, ודרך הקווי שדה אנחנו נדע שאם היה פה שטף, flow, לשם השדה החשמלי היה הולך, לשם החלקיקים היו הולכים. נכון, ואז בעזרת המושג הזה של שטף, הוא שם בעצם קופסה נגיד מסביב הוא בעצם שם
מסגרת מסביב למטען הזה, למשל עבור מטען נקודתי הוא מוכר לשים עיגול, שדרך העיגול הזה שטף עובר, בסדר? לפי הצורה. למשל עבור תיל, אם יש לנו ווייר, מה הוא ישים מסביבו? איזה צורה לדעתכם הכי תתאים? בשביל לדעת לאן השטף יזרום? הוא ישים גליל, בסדר? הוא ישים גליל, בסדר? ויבדוק לאן השטף יעבור. אפשר גם ריבוע, בסדר? יש צורות שנוח לנו להשתמש בריבוע, וככה הלאה, בסדר? ואז לפי השטף, לפי לאן שהולך השטף, בעזרת משוואה מתמטית שהוא מצא, בסדר? הוא מצא את הקשר בין השטף הזה לבין השדה החשמלי. והשטף, בסדר? זאת המשוואה שאנחנו לא הולכים להיכנס אליה, בסדר? הוא מצא שהשדה החשמלי כפול השטח של המעטפת יהיה שווה ל-4K פאי כפול המטען שנמצא בתוך המעטפת, ואז הוא הצליח לחשב שדה חשמלי, את הנוסחה לשדה חשמלי של צורות גיאומטריות שונות, בסדר? אוקיי? וזה בעצם חוק מאוד מאוד חשוב בפיזיקה, שבעזרתו מוצאים למה שווה השדה החשמלי של למשל תיל, למה שווה השדה החשמלי של לוח אינסופי או של לוח מסוים, בסדר? ומה שאנחנו נעשה, אני כבר יודעת מה זה אמור לצאת, בסדר? אז אנחנו נשתמש בנוסחאות בלי להוכיח אותם. אפשר להוכיח אותם על ידי חוק גאוס, בסדר? וזה לא כזה מסובך. זה לא כזה מסובך להוכיח אותם. אם יהיה לנו שעתיים, שאני רואה שהצלחנו להשיג את כל החומר, או אם אתם רוצים להישאר אחרי איזה שיעור, ואני סתם כאילו אהיה איתכם עוד שעתיים להסביר את זה, אין לי בעיה, זה יעזור למי שרוצה להמשיך. אחר כך בהנדסה אני חושבת. אז זה סבבה. למשל יום ראשון הבא, יום ראשון שלפני פסח, זה בזום. אז אם אתם תרצו, אין לי בעיה, נשאר איתכם עוד שעתיים, למי שרוצה, אם תרצו, אני אעשה לכם לפני זה סקר, כי אני לא רוצה להישאר לבד סתם, ואם אתם רוצים, אני יכולה להסביר לכם את זה גם לידע כללי של נחמד, וגם יד אתם מבינים את התיאוריה, ובפיזיקה יזרקו לכם את זה עם כל הנגזרות לבפנוכו, בסדר? שזה סבבה, אתם תאהבו את זה. בהתחלה זה כאלה, אחר כך זה יהיה כיף. טוב? אוקיי, אז סבבה. יש שאלות בינתיים? יש שאלות? טוב, אז למה הסברתי את זה? כי עכשיו בעצם אנחנו מגיעים לשני גופים שונים, לתיל אינסופי וללוח אינסופי, שגם עבורם אנחנו רוצים לדעת איך לפתור תרגילים. בסדר? לא רק למטען נקודתי. אז עכשיו, אלה הנוסחאות, זה הנוסחה של תיל אינסופי ושל שדה חשמלי של לוח אינסופי, אוקיי? Infinite charged wire ו-uniformly charged infinite plane. אנחנו קודם כל נתחיל עם תיל אינסופי, ואני כן רוצה להראות לכם שנבין איך נראים קווי השדה. בסדר? אנחנו יודעים שזו הנוסחה, זאת הנוסחה, יש לנו תיל אינסופי שטעון בצפיפות מטען. מה זה צפיפות מטען? זה charge density של למדה, זה אות יוונית, למדה, שמתארים בצפיפות מטען של תיל. אז יש לנו תיל, הנה זה התיל שלנו, תיל זה wire, תיל זה wire, ולכל האורך שלו תדמיינו שהם ערכו משחה כזאת, עם מטענים חיוביים או מטענים שליליים. בסדר? בצפיפות אחידה. ואומרים לנו, מחוק גאוס, מקבלים, שהשדה החשמלי של תיל זה 2K למדה, זאת אומרת, השדה שלו יהיה שווה ל2 כפול K זה קבוע קולון, 9 כפול 10 בתשיעית, נכון? כפול למדה, כפול הצפיפות מטען הזאת, חלקי המרחק ממנו. איך המרחק נמדד? אם אני נמצאת פה, ואני רוצה למדוד את R, מה זה יהיה המרחק הזה R? אני אצא לכם שני קווים, תגידו לי מה יותר הגיוני. האם זה יהיה R או זה יהיה R? מה יהיה R? זה 1 או 2? 1. תמיד המרחק הכי קצר.
תמיד המרחק הכי קצר מהתיל. בסדר? אני בכוונה מציירת את זה, שתדעו. זה התיל, הוא אינסופי, המרחק תמיד זה ממנו, אז אנחנו הולכים אנכית. בסדר? כאן יש 90 מעלות. בסדר? ואז אנחנו, אם רוצים את הנקודה פה, ונתון לי למדה, אני אגיד 2 כפול K, K זה קבוע קולון. 2 K למדה חלקי המרחק הזה. איך הגענו לזה? מחוג גאוס. מה הדרך של לחשב? לפעמים ייתנו לכם לחשב, יגידו לכם השדה בנקודה זה ככה, והמרחק הוא כזה, מה זה למדה. בסדר? אבל לפעמים גם לא. היחידות של למדה זה קולון למטר, נכון? זה צפיפות בעצם. אז זה כמות מטען ליחידת שטח, כן. איך לחשב בלמדה? כן, כאילו, כן, אפשר ללמוד את זה, נראה לי שעשיתי לכם עם שדה חשמלי של לוח לראות איך מחשבים. בסדר? אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם רגע אינטואיציה. אתם רואים טוב בכלל או לכבות את האור? רואים טוב? אוקיי. הנה, אז כאן זה 3 מטענים, סבבה, הם מצאו 3 מטענים. עכשיו הנה, תיל, אפשר לדמות את זה כקו עם מלא מטענים אחד על השני. בסדר? ממש חבל שאין סחול, אבל אתם יכולים לצפות לזה בבית. אוקיי, אם אנחנו מחשבים את השדה, את קווי השדה, רק שנייה. בסדר, אנחנו נקבל כזה דבר, מה? כן, כן, אפשר. וככה יראו קווי השדה. בסדר, שימו לב בקצוות, זה מתעקן. בקצוות יש פה, זה מתעקן. אני יכולה מפה לסגור. אני פשוט לא יודעת את מה. לא, זה לא הולך מפה גם. אוי, זה לוח אינסופי, זה לוח כאילו, עוד נעבור אליו אחר כך. אבל אתם רואים איך זה נראה? יש לך את זה בפטל, יש את זה בפטל. כן. בסדר? והקווי שדה נראים ככה. אוקיי? אז איך הם הולכים, באיזה צורה הם הולכים? בצורה רדיאלית, נכון? מסביב איזה כמו גליל. והם יוצאים ככה, נכון? ככה. זה כל האורך. בסדר? שימו לב שבקצוות הם מתעקמים לנו, ולכן אנחנו מדברים על תיל אינסופי, כדי לא להתחשב בקצוות. בסדר? אנחנו בעצם מסתכלים רק על האזור הזה פה באמצע, שהקווים הם ישרים, הם אנכיים לתיל. בסדר? ואיך שזה נראה מרחבית זה כמו גליל כזה. בסדר? הסימטריה היא סימטריה גלילית, צילינדר. בסדר? אוקיי, מה שאלה? טוב, כן. האם זה עובד עם הקש שקיבלנו? אני חושבת שכן. אם אנחנו מתאינים את הקש, כמו שעשינו אז עם קש, והתאמנו אותו מטענים שליליים, אם זה יהיה אחיד, if it will be uniformly, אז כן, אז יש לנו תיל קטן. בסדר? אבל הוא גם עבה יותר. אנחנו עכשיו עושים קירוב שהוא תיל ממש ממש דק וממש ממש ארוך. בסדר? טוב, אז עד כאן להיום.